אני מנהל, תפקידה אומר לי, מילר אדיר, אתה ליצן, פרנסה לא תצא לך מזה, תהיית. אני הופעתי במשך 5 שנים בצוותא 2. 5 שנים, תבין, כל שבוע, צוותא 2. אנשים הם פוגשים אותי אחרי כמה שנים, אומרים לך, אתה יודע איפה אני זוכר שראית לך פעם ראשונה בצוותא 2, איפה אתה מופיע עכשיו? הייתי עונה כזה, צוותא 2. כשנתחיל, תודה רבה שבאתם. אני מעריך את זה מאוד, תודה רבה, זה לא מובן מאליו מבחינתי. תראה, לסטנדאפיסט מתחיל שמופיע המון בצוותא 2, צוותא 1 זה היה החלום. הקפיצה מ-2 ל-1 היא קפיצה מאוד גדולה, זה מי להביא 100 איש, להביא 400 איש. מה זה? לעשות לך ילד? אתה מודע לתהליך? זאת התאריך הזה, 15-2002, לקחנו את צוותא הגדול. ואני לא אשכח את הרגע הזה ששבועיים לפני ההופעה התקשר אליי הסוכן שלי, יואב, ואומר לי, האולם מלא. ואני לא עונה לו, כי אני בוכה. ממש, אתה יודע, מרגיש בפנים ש... חלום שחלמתי כל כך הרבה שנים, פתאום קורה.